הנה רן רול 28. רן רול ואנס דבור. הנה הוא עושה את החטיפה, הנה מישלי, אקס ביתר נורדיה, איזו ביתה חלשה. הנה הנה עכשיו יכול להיות הכדורגל מתפרצת, ירוחם, איזו עצירה של רוטשילד. את הכדור הזה בדאבל פאס, היה סייג, פותח שם בצד הימני, המגן הימני יש שם של הרצליה, הכדור מרחף שם לברוש של משאלי, מגיע רוטשילד וקולט אותו. מספר 14 של הרצליה, גל שלום, הנה עכשיו מגיע ג'אפר, מהקו הימני, נכנס לרחבה, משאלי ממתין! ונחלצת לוד. המתפרצת עכשיו הכדור לבור של משאלי, הכדור נוחת לו על הרגל, מפקפיץ את הכדור הזה שם לבור של שלום. בר ירוחם. לבור של משאלי, למשאלי מבטיל לכדור ונירוחם עושה את הפריצה. דדיה! לא, הייתי רוטשילד. היי, אבא בי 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 בי. הפריצה של ג'אפר, בתוך הרחבה, מחפש את משאלי, יכול לסיים את זה בעצמו, שולח את הכדור הזה לרול, מי מגיע ירוחם? איזו עצירה! רוטשילד, לא נסתיים. הקהל המועט מוחא לו כפיים. כדור, ירוחם, שולח את הכדור הזה לרול, מ-18 ל-28, הנה רול, משאלי עולה, משאלי כובש, 1-0, זה האקס של ביתר נורדיה. הנה עומרי עזרה, הכדור טוב, הכדור לרול, הכדור חלש. גל שלום עלה את הכדור, הכדור לברות של משאלי, ירוחם, רוטשילד, כמו ברון. רגע, בוא נראה עכשיו את המצב הזה של הרצליה, איזה ירידה של רוטשילד, אוי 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 אוי, משאלי, לו הייתי רוטשילד, איזה שוער, איזו ירידה, פופול עשה את זה על הבימה, רוטשילד עושה את זה על הדשא, שולם עליכם, הנה שולם עליכם, שולח את זה לירוחם, רוטשילד. מי בוא את הקרן? פיוסידוס נומרו 18, ירוחם, דיברנו עליו עשרות אלפי פעמים. קרן להרצליה, מודה ועוזב ירוחם, הנה ירוחם, מלא את הכדור, מי עולה שם? רוטשילד, לו הייתי רוטשילד, ויאבא ביבי, הרצליה. הנה הכדור הזה, רוטשילד, לא נגמר, שלום, שולם עליכם רוטשילד. איזה שוער מחליף יש ללוד, הפתעה. עזרה! לו הייתי רוטשילד, יאבא בי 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 בי, יש לנו שחקן מצטיין, יש לנו שחקן מצטיין, השוער של לוד, השוער המחליף הצעיר, יונתן רוטשילד הציל את הקבוצה הזאת כמה פעמים מהבעיטות המסוכנות של ירוחם, אוי אוי אוי, מה יהיה פה? הנה, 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 הנה אבו אליג'ה!
מי מגיע? הנה זה מבנים! יש לנו שוויון! יש לנו שוויון! גל בן דיין, הסקורר העצום של קבוצת הנוער של לוד, כובש גם בבוגרים, תגידו לו מזל טוב, תמחאו לו כפיים, קוליק, אבו סופחי, יש פה משהו מעניין, אחת אחת. רוי, הכדור טוב, הנה. הנה איבוד כדור, הנה שלום, יכול לעשות לו שול למלאיכם! אוי, ישים את זה בבנים, עושה לו שול למלאיכם! שרצליה 2, לוד 1, איזה שער של גל שלום! אנחנו בתוך עד הקה 86. לא נגמר, מישאלי, הנה עוד אחד, רולי סיגו! איזה גול של רול, תעשו לו רול עם מה שהוא רוצה בצד, עם סלטים, עם צ'יפס, כי מגיע לו, מגיע לרול על הגול הזה, אנחנו בתוך הדקה 89, פצצה של הקפטן, הרצליה, עולה ל3-1. הנה רול, יעשה לו עוד רול, עושה את זה למישאלי, עושה לו שוב למעיכם, רול! איזה סינוק של רוטשילד, יא ביי, איזה שואר, לא נגמר, הנה הרצליה, וואו! הנה הכדור לבו של מישאלי, יכול לעשות לו עוד רול, איזה כדור, יואו! מה זה, למשקוף? מאיפה הגיע רול? עושה לך גיגה של רולים, עושה לו רולים בשיער. בבו גל! ארבע, שלוש, שתיים,